פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת כי תבוא, היא הפרשה השלישית מתוך ארבעת הפרשות שקוראים בחודש אלול. הפרשה פותחת במצוות הביקורים ומסיימת בצדיק חטא הקללות שאמר משה רבינו. הגמרא במסכת מגילה אומרת, עזרא תיקן להם לישראל שיהיו קוראים את הקללות שבתורת כהנים קודם לעצרת, ושבמשנה תורה קודם ראש השנה. מי תמה אמר אביי ויתימה ריש לקיש, כדי שתכלה שנה וקללותיה. בפיוט אחות קטנה שאנחנו אומרים בערב ראש השנה, אנחנו אומר שם פיית, תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. השפת אמת כאן בפרשה, פרשת כי תבוא, שנת תפריש למזיין, אותם דברים הוא מביא שוב את שנת תפריש מבית. מצוות הביקורים היא הכנה לראש השנה. מצוות הביקורים שקוראים אותה בשבת האחת לפני האחרונה של חודש אלול, מהווה את ההכנה לקראת ראש השנה. אנחנו ננסה להבין מה יש במצוות הביקורים שמהווה את ההכנה לקראת ראש השנה. הפרשה פותחת, והיה כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך הנחלה וירשת וישבת בה. כותב בעל הטורים במקום, הפרשה הקודמת, פרשת כי תצא, מסתיימת עם הציווי של מחיית עמלק, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים לא תשכח, ומיד אחרי זה מגיע והיה כי תבוא אל הארץ. אומר בעל הטורים במקום, כתיב לאל מיני תמחה את זכר עמלק וסמיך לי והיה כי תבוא אל הארץ, שנשתבינו למחות זכר עמלק מיד בכניסתם לארץ. הציווי על עם ישראל ביד שהם נכנסים לארץ למחות את זכר עמלק. עד כאן דבריו של בעל הטורים. בספר אמונת איתך הוא עומד על כך שהגמרא שם במסכת סנהדרין מביאה שלוש מצוות נשתבו ישראל בכניסתם לארץ. המצווה הראשונה להמליך עליהם מלך, המצווה השנייה למחות את זכר עמלק, המצווה השלישית לבנות את בית המקדש. אומר הספר אמונת איתך, שלושת הפרשות שקוראים החל מתחילת חודש אלול רומזות לעניין הזה. פרשת שופטים עוסקת במינוי מלך, הפרשה השנייה עוסקת במחיית עמלק, והפרשה השלישית, פרשת כי תבוא, עוסקת במצוות ביקורים שניתן לקיים אותה בזמן שבית המקדש היה קיים. הדבר הרביעי, כותב הספר אמונת איתך, זה כבר חלקו של הקדוש ברוך הוא. שלושת הדברים הללו נשתבו ישראל, דבר ראשון להמליך להם מלך, הדבר השני למחות את זכר עמלק, הדבר השלישי בניין בית המקדש, זה החלק שלנו. החלק של הקדוש ברוך הוא זה לקבץ את נדחי ישראל, וזה מה שנאמר, בונה ירושלים השם נדחי ישראל יכנס. אם ככה אומר, אם פרשת שופטים כותבת על המצווה של מינוי מלך, והמצווה של כי תצא מדברת על מחיית עמלק, והפרשה של כי תבוא מדברת על מצוות ביקורים, שמצוות ביקורים העניין שלה הוא להביא ביקורים לבית המקדש, זה החלק של בניין בית המקדש, אם ככה פרשה שנקרא בעזרת השם פרשת שבוע הבא, פרשת ניצבים, מדברת על הצד הרביעי, שזה חלקו של הקדוש ברוך הוא. ומהו חלקו של הקדוש ברוך הוא? ושב וקיבצך מכל העמים אשר הפיתך השם אלוקיך שם. זה החלק שהקדוש ברוך הוא מחויב לקבץ את נדחי ישראל לארץ ישראל. אלה שלושת המצוות שנשתבו ישראל בכניסתם לארץ, וזה פירוש הדבר, והיה כי תבוא אל הארץ. בספר מושב זקנים מבעלי התוספות כותב המושב זקנים, למה נשמחה מצוות ביקורים לפרשת עמלק? מה הסמיכות של זה? לומר לך, עמלק נקרא ראשית, שנאמר ראשית גויים עמלק ואחריתו עדי עובד, וביקורים נקראים ראשית, שנאמר ראשית ביקורי אדמתך תביא בית השם אלוקיך. לשניהם קוראים ראשית. אם ככה אומר המושב זקנים, יבוא ראשית ביקורים ויאבד ראשית עמלק. במצווה הזאת של ביקורים יש כוח לאבד את הכוח של עמלק. אם אתה מקיים את המצווה הזאת של ביקורים, בכוח הטמון במצווה הזאת של ביקורים מונח כוח לעקור את השורש של עמלק מן העולם.
ולכן נשמחה פרשת הביקורים לפרשת עמלק לומר לך שבאמצעות הכוח הזה של הביקורים תוכל למחות את זכר עמלק. בא הספרי בפרשת השבוע ואומר הספרי, עשה מצווה זו, תעשה את המצווה הזו של הביקורים, בעניין שבזכרה תיכנס לארץ. בזכר המצווה של הביקורים תזכה להיכנס לארץ ישראל. כך אומר הספרי כאן במקום. באים המפרשים ושואלים על הספרי שאלה, איך אתה יכול לצוות במדבר להגיד להם תקיימו את המצווה של ביקורים שבזכותה תיכנסו לארץ? לא שייך לקיים את המצווה הזאת של ביקורים בעודם במדבר. במדבר הם לא נטעו עצים, לא היה שיבת המינים, אכלו מן. מה שייך לומר במדבר תקיימו את המצווה הזו שבזכותה תיכנסו לארץ? כתוב דברים כאלה, למשל מופיע בגמרא במסכת קידושין, אומרת הגמרא, בזכות מצוות תפילין, בזכות מצוות פטר חמור תיכנסו לארץ ישראל. אבל מה שייך לומר תקיימו את המצווה של ביקורים שבזכותה תיכנסו לארץ? מצוות הביקורים שייך לקיים אותה רק בארץ ישראל. ואם אתה רואה שבכל אופן הספרי אומר את זה, פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא ציווה למוישה רבינו להגיד לעם ישראל את חשיבות מצוות הביקורים למרות שאי אפשר לקיים אותה. תדעו את זכות המצווה העצומה שמונחת בביקורים, שבזכות המצווה הזאת תזכו להיכנס לארץ ישראל. ואנחנו מנסים להבין מה מונח במצווה הזאת כדי שנעמיק בה ונבין אם ככה מדוע בזכותה אנחנו זוכים להיכנס לארץ ישראל. למי ששם לב על דברי רש"י כאן בתחילת פרשת כי תבוא, אלה דברי משנה במסכת ביקורים, הרמב״ם בהלכות ביקורים מעריך בכך. מביאה כאן המשנה לשון מאוד מעניינת לגבי מצוות ביקורים. אדם יורד לתוך שדהו. כמה פעמים אתם מכירים שכתוב בחז"ל את המילה אדם? איש. המילה אדם כמעט ולא באה לידי שימוש. כשחז"ל שואלים בפרשת ויקרא כתוב אדם כי יקריב, שואלים חז"ל, מה פתאום כתוב אדם? זה דבר חריג שכתוב אדם. אז מה זה העניין הזה, אדם כי יקריב? אדם כי ימות באוהל. מעט מאוד המקומות שמופיע המילה הזאת, אדם. אדם יורד לתוך שדהו, ומה הוא רואה? רואה תאנה שבקרה, כורך עליה גה מלסימן, ואומר הרי זו ביקורים. כאן כתוב ברש"י רק פרי אחד. במשנה עצמה כתוב יותר, יורד אדם לתוך שדהו ורואה תאנה שבקרה, אשכול שביקר, רימון שביקר, קושר עליו גמי. נשאלת השאלה הראשונה, אם כמו רש"י, אז כתוב רק דבר אחד דוגמה, וגם על זה יש לי שאלה. אבל אם כבר כותבים שבעת המינים, אז למה תוספים רק שלושה מתוכם? אפשר לכתוב, יורד אדם לתוך שדהו, רואה תאנה שבקרה, אשכול שביקר, רימון שביקר, זית שביקר, ותמר שביקר. אז תגיד את כולם, למה בחרת דווקא את השלוש? ואם כבר תפסת את השלוש, אז למה אתה מתחיל בתאנה? בשבחי ארץ ישראל ובשבח פירותיה של ארץ ישראל, אומרת התורה בפרשת עקב, ארץ חיטה ושעורה, גפן, תאנה ורימון, זה הסדר. אז אם אתה רוצה לציין לי שאת מצוות הביקורים מתקיימים באמצעות שבעת המינים, הייתה המשנה צריכה לומר, יורד אדם לתוך שדהו ורואה אשכול שביקר. הדבר הראשון, תציין את הדבר הראשון שמופיע בתורה, ומהו הראשון? הגפן. ומה כתוב במשנה? יורד אדם לתוך שדהו ורואה תאנה שביקרה. בכל המקומות מופיע תאנה ראשונה עוד לפני הגפן. מה השתנה כאן שהתורה משנה את הסדר ממה שהיא כאן, מה שחז"ל משנים את הסדר ממה שכתוב בתורה בפרשת עקב? הגאון רב מנחם זמבה בספר שלו מביא את דברי הארי הקדוש, שמצוות הביקורים באה לכפר על הוצאת הדיבה של המרגלים על ארץ ישראל. והיות והמרגלים השתמשו בשלוש סוגים של פירות כדי להוציא דיבת הארץ רעה, ומה הם שלושת הסוגים? לקחו אשכול ענבים אחד, תאנה ורימון. שמונה מרגלים לקחו אשכול ענבים, אחד לקח תאנה, אחד לקח רימון. אומר אם כך הרב מנחם זמבה בשם הארי, לכן באה המצווה הזאת של ביקורים,
היות והמצווה בשלושת הסוגים של הפירות האלה השתמשו המרגלים כדי להוציא דיבת הארץ רעה, היא אומרת המשנה, יורד אדם לתוך שדהו ורואה תאנה שביקרה, אשכול שביקר, רימון שביקר, קושר עליו גמי ואומר, הרי זה ביקורים. לכן בחרו רבותינו לציין את שלושת הסוגים האלה, ולא מביאים את הזית ואת התמר. כי את הזית ואת התמר המרגלים לא השתמשו כדי להוציא דיבת הארץ רעה. כך אומר הגאון רב מנחם זמבה בשם הארי הקדוש. אבל אם ככה אנחנו מבינים למה מופיעים רק שלוש סוגי פירות. אבל גם אם תאמר שזה מה שהאמת בעניין הזה, גם בתורה בפרשת שילוח המרגלים, כשהמרגלים חוזרים בחזרה, איך כתוב בתורה שהם הביאו דבר ראשון, יש כל הנביא אחד. גם שם מופיע הגפן כראשון. ולמה בחרו חזה לציין את התאנה שמקרא ראשון? עליבא דהארי הקדוש, כפי שמביא רב מנחם זמבה, שזה בא לכפרה על חטא המרגלים, אז מובן מופיע שלוש סוגים של פירות. אבל למה מופיע התאנה ראשונה, זה לא מתרץ. היה צריך להופיע הגפן בתור דבר ראשון. זוהי שאלה שנצטרך בעזרת השם לעסוק בה. למי שלומד קצת את המשניות שעוסקות במצוות הביקורים, מי שלומד את הרמב"ם הלכות ביקורים בפרק ד', רבותינו מדברים בהרחבה על המצווה הזאת של הביקורים שנעשתה ברוב עם הדרת מלך בצורה שלא תתואר. מי שקורא קצת את דברי חז"ל, איזה צרמוניה, איזה חגיגה היו עושים מסביב לביקורים, זה היה פשוט תהלוכה של הכנסת ספר תורה, היה קטן על התהלוכה שהביאו את הביקורים. כיצד מעלים את הביקורים? שואל את המשנה, שואל הרמב״ם. כל העיירות שבמעמד מתכנסות לעירו של מעמד. הארץ הייתה מחולקת למעמדות, אין לנו את הזמן להיכנס להסביר את זה, כיצד היא הייתה מחולקת. הארץ הייתה מחולקת למעמדות, וכל העיר של אנשי אותו מעמד היו מתכנסים למקום אחד, כדי שלא יעלו יחידים, כדי שלא יעלו לירושלים אנשים יחידים, אלא יעלו ברוב עם, שנאמר ברוב עם הדרת מלך. ובאים ולנים ברחובה של עיר, היו יושבים ברחוב כדי שהביקורים לא יקבלו טומאה. ובשחר, איך שהפציע השחר הממונה, אומר להם, קומו ונעלה ציון אל השם אלוקינו, קומו, עולים לירושלים. ולפניהם הולך שור, והשור הקרניים שלו מצופות זהב, עושים לו זר שעשוי מזיתים, זה מונח לו על הקרניים, והעטרה של זית בראשו, להודיע שהביקורים משיבת המינים. הביקורים באים משיבת המינים, כדי להודיע את זה שמים לו זיתים. והחליל מכה לפניהם, תזמורת מלווה אותם בדרך, והחליל הוא הכלי המרכזי, והם הולכים בדרך וקוראים שמחתי ואומרים לי בית השם נלך. כל הדרך היו שרים שיר אחיד כל הזמן, ולא היו הולכים ביום אלא שתי ידות בלבד, היה להם מרחק קצוב כמה יכלו ללכת כל יום. הגיעו קרוב לירושלים, שלחו שלוחים להודיע לאנשי ירושלים. אמרו לאנשי ירושלים, רבותיי, מגיעה משלחת מצפת, יש 30 חקלאים מאזור צפת מביאים ביקורים, בבקשה לבוא לקבל את פניהם. יתרו את ביקוריהם, לפני שנכנסים לירושלים מסדרים את הביקורים, צריך לדעת שהמסלול הזה שמצפת עד ירושלים יכל לקחת שבועיים. היה להם מרחק עצוב כל יום כמה ללכת, יושבים ברחוב, מתקדמים לאט לאט עד שמגיעים לירושלים, בינתיים הסלסלות האלה עם התאנים מתלכלכות, היו אחרי זה מנקים אותם, מרעננים אותם, מאתרים אותם ביונים, וכך עולים ומתקדמים לכיוון ירושלים. אומרת המשנה, והפחות והסגנים והגזברים יוצאים לקראתם לירושלים, לפי הבאים הם יוצאים. אם באו הרבה אנשים, יוצאים לקראתם רבים, אם מעט מעט. ומי שיכנסו בשערי ירושלים, מהרגע שהמשלחת הזאת של עירו של מעמד נכנסים לירושלים, הם משנים את השיר. עד עכשיו שרו, קומו ונעלה ציון אל השם אלוקינו. בשערי ירושלים משנים את השיר. מה השיר החדש? עומדות היו רגלינו בשערי ירושלים. כאן השתנה השיר. אומרת המשנה, כל בעלי אומנויות בירושלים עומדים מפניהם ושואלים בשלומם. אחינו אנשי מקום פלוני, בואכם לשלום. פוגשים את אותם חקלאים שבאים, כל אנשי רחוב יפו, כל החנויות, בעלי החנויות עוצרים את התנועה,
סוגרים את החנויות, הלו, סליחה, ואיפה אתם? מצוות? איפה אתם מתפללים? בקוסון? פיין, ברוך השם, ככה שואלים כל אחד ואחד, מי אתה, מה אתה? מכבדים אותם, באו אנשים מצפת לירושלים, הביאו ביקורים. והם מהלכים בתוך ירושלים, והחליל מכה לפניהם, עד שהם באים להר הבית. בהר הבית כל אחד ואחד נוטל סלו על כתפו, ואומרים, הללוקה, הללוק אל בקודשו, עד כל הנשמה תהללקה. היו מהלכים בהר הבית, עד שהגיעו לעזרה, הגיעו לעזרה, דיברו הלוויים בשיר, הרוממך השם כי דיליתני, ולא שימחת אויבי לי. עד כאן דברי חז"ל משרצי יין ברמב"ם בהרחבה. נשאלת השאלה, מה העניין הזה של החגיגה הגדולה שהיו עושים מסביב לביקורים? עד כדי כך שאנשים, בן אדם שיש לו בחצר שניים, שלושה, ארבעה עצים של תאנים, הוא בסך הכל לפרנסתו עובד כמנהל חשבונות, לפרנסתו עובד כחיית, לפרנסתו יש לו חנות מקולת, יש לו ברוך השם בחצר גם עצים של תאנים ורימונים, כמו שכל אדם שיש לו וילה אז הוא מגדל לו בחצר כל מיני פירות. נו, אז יש לו שלושה עצים בחצר, יום אחד הוא יוצא החוצה, רואה תאנה שבקרה, קושר עליה גמי ואומר, זה לקדוש ברוך הוא. אחרי שהם מפשילים, הוא הולך, כותף אותם, שם אותם בתנה, ועולה לירושלים. כותב על המקולת שלושה שבועות, סגור, עד עוד שלושה שבועות הלכתי לירושלים להביא ביקורים. סגור המקולת. אין מקולת, אין חשבונות, אין חיית, כולם הולכים לירושלים להביא ביקורים. מה קרה? שואל אלשיך הקדוש, על מה החגיגה? על שלושה תאנים? כל החגיגה הזאת שבן אדם מתנתק מהבית שלו לשבועות כדי להביא לבית המקדש שלושה ארבעה תאנים? על מה יחרת כל החרדה הזאת? שואל אלשיך הקדוש. ראיתי בספר דעת שרגא, הוא שואל, צריך להביא ביקורים. למה צריך לעשות את זה בכזה מין צרמוניה? כל אנשי מעמד מתכנסים לעירו של מעמד, הולכים לאט לאט, כל הדרך חליל מכה. אומר, אם יש מצווה בהליכה, אז אני מבין שצריך לעשות מצווה ברוב ארץ מלך. אין מצווה ללכת להביא ביקורים, המצווה שהביקורים יגיעו לבית המקדש. אז למה צריך לעשות את החגיגה מסביב למצוות הביקורים? שאלה נוספת, הרמב"ם בפרק ז' הלכות חמץ ומצה, מביא הרמב"ם מדברי המשנה שליל הסדר אנחנו מתחילים בגנות ומסיימים בשבח, מתחילים מארמי עובד אבי עד שיגמור כל הפרשה כולה, והרמב"ם מביא את זה להלכה וכך אנחנו עושים. נשאלת השאלה, מה העניין שאנחנו מחברים את ליל הסדר עם המצווה שנאמרת בביקורים? מה הקשר בין ליל הסדר למצוות הביקורים? ועוד שהאור שמח שם על דברי הרמב"ם אומר שהמקור לאמירה הזו של ארמי עובד אבי נלמלת מהפסוק לחם עוני, שחז"ל לומדים מלחם עוני, לחם שעונים עליו דברים הרבה. איזה הוא לחם שעונים עליו דברים הרבה? איפה שמצאת לשון ענייה. איפה מצאת לשון ענייה? אומר האור שמח, וענית ואמרת. וענית ואמרת זה לשון ענייה, וזה מה שכתוב לחם עוני, שעונים עליו דברים הרבה. ומהו הדברים הרבה? הדברים שנאמרו בפרשת ביקורים. והשאלה שנשאלת היא, מה יש במצווה של ביקורים שנסתווינו לומר אותה בליל הסדר? דבר נוסף, אנחנו יודעים שהדברים שאומר אותו האדם שמביא את הביקורים לירושלים, וענית ואמרת לפני השם אלוקיך ארמי עובד אבי וירד מצרימה ויגר שם ממתי מעט ויהי שם לגוי גדול עצום ורב וירא אותנו המצרים ויענונו ויתנו עלינו עבודה קשה ונצעק אל השם אלוקי אבותינו וישמע השם את קולנו וירא את עוניינו ואת עמלנו ואת לחצינו ויוציאנו השם ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורה גדול ובאותות ובמופתים ויביאנו אל המקום הזה ויתן לנו את הארץ הזאת ארץ זבת חלב ודבש ועתה הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה אשר נתת לי השם והנחתו לפני השם אלוקיך והשתחווית לפני השם אלוקיך. איך קוראים לפסוקים האלה? חז"ל קוראים לפסוקים האלה מקרא ביקורים. זה הנוסח שכתוב על האמירה הזאת. אבל בגמרא במסכת יבמות, בדף ע"ג, קוראים חז"ל לפסוקים הללו וידוי ביקורים. וידוי. שואלים המפרשים, למה קוראים לזה וידוי? מה הוא אומר פה? הוא מודה לקדוש ברוך הוא שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים והביא אותנו לארץ ישראל, וברוך השם זכיתי שיש לי פירות. למה קוראים לזה וידוי ביקורים?
מיקרו ביקורים אני מבין, אבל וידוי ביקורים, איזה וידוי יש כאן? שאלה נוספת שצריכה להישאל, וכבר דיברנו עליה בעבר, אבל נזכיר אותה כי היא מתקשרת לעניין הזה. ידוע לכולם, רב צדוק הכהן מלובלין, יש לו על כך כמה וכמה מערכות, שהוא עומד על העניין הזה שכל מקום שכתוב פעם ראשונה בתורה, יש לזה השלכות מאוד מהותיות לגבי הדבר עצמו. למשל, הגמרא במסכת בבא קמא בדף נון ה' אומרת, הרואה תת בחלום, אדם יושן ותוך כדי השינה הוא מתעורר, הוא ראה את האות תת. אם הוא ראה את האות ג', אז זה סימן ברכה, לא? מבין, הכוונה לבחור בג', אבל אם הוא ראה את האות תת בחלום, מה זה אומר לו תת? גן עדן? מולדת, טוב. מולדת בית או מולדת חוץ? טוב. בכל אופן, הרואה תת בחלום, מה זה? אומרת הגמרא, הרואה תת בחלום יצפה לטוב. אדם שרואה תת בחלום יצפה לטוב. למה? אומרת הגמרא, הואיל ופתח בו הכתוב לטובה. במקום הראשון שמופיע האות תת, הוא מופיע המילה טוב, שנאמר וירא אלוקים את האור כי טוב. אז איפה מופיע האות הראשונה של האות תת? בטוב. מילא הרואה תת בחלום יצפה לטובה. אומר רש"י, והתת הראשונה שכתובה בתורה נאמרה לטובה, אם ככה, המקום הראשון שבו הוא נכתב, זה מה שקובע. אומר המדרש רבה, בראשית רבה, פרק י"ז, מה המקום הראשון שמופיע האות סמך בתורה? אין פה בעלי קוראים? ויסגור. כתוב בניתוח שעשה הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, שהוציא צלע, כתוב בפסוק, ויקח אחת מצלותיו ויסגור בשר תחתנה. מי הבעל קורא? אתה הבעל קורא? יופי. אבל האמת היא שזה לא המקום הראשון, אבל בסדר, אמרת אני הולך בעקבותיך. אומר המדרש, המקום הראשון שכתוב סמך זה בויסגור. מה קרה? למה? מה הרע לא טוב? לא אני אמרתי, המדרש אומר. לא, לא נראה, יש לך אחד קודם, נכון? עוד רגע אני אגיד לך איפה. אתה יודע מה קודם? אבל אל תפרסם את זה. הוא הסובב את כל ארץ החבילה, נכון? וזה התכוונת. זה נכון שזה קודם, אבל במדרש כך כתוב. והמדרש עצמו שואל על עצמו, והלא כתוב הוא הסובב את כל ארץ החבילה. המדרש עונה תירוץ, לא ניכנס לתירוץ. המדרש לוקח את הסמך הראשונה שכתובה בתורה, ויסגור בשר תחתנה. אומר המדרש, והמדרש הזה לא לפרסום, אמר רב חייא בריידר אבידי, מתחילת הספר ועד כאן עד כתיב סמך, איפה הוא כתוב? ויסגור בשר תחתנה. הקדוש ברוך הוא הוציא את הצלע וברא ממנו את האישה, כיוון שנבראת האישה נבראת שטן עמה. כולם מסכימים נראה לפי השקט פה. מה? זה מה שכתוב בחז"ל, מה כתוב כאן? הוציאו את הסמך, נבראה אישה, נברא השטן, שטן זה סמך. למה שטן זה סמך? כולם יגידו זה סין, זה לא סמך. זה הסמך מם. הסמך מם זה הכיתוי לשטן. חוץ מזה שסין וסמך מתחלפים. אבל זה לא כפשוטו כמו שאנחנו מבינים. אומר המהר"ל, חס וחלילה לחשוב שהדברים כפשוטו. אדרבה, זה לעומת זה עשה האלוקים. ברא את האישה לטובה, וברא כנגדה לשלילה את השטן. אדרבה, האישה היא בחלק הטוב, היות והוא ברא את האישה לטוב, הוא ברא כנגדה את השטן לרע. לא כמו שאנחנו מבינים כפשוטו. אם ככה אתם יכולים להגיד את הפירוש הזה בבית. אחרי הפירוש הזה אפשר להגיד את זה בחוץ. כשקוראים את הדברים כפשוטם, קשה להוציא את הדברים. עכשיו יש. אדרבה, האישה היא בצד החיובי, השטן הוא כנגדו בצד השלישי. בצד השלילי, אומר המהר"ל, זה לעומת זה עשה אלוקים. אומר בעל הטורים, תשים לב, בכל פרשת הביקורים לא מופיעה האות סמך. כל פרשת הביקורים. למה לא כתובה האות סמך? אומר לך בעל הטורים, פשוט מאוד, כתוב לך שם המילה תנא. תנא בגימטריה 60.
אם ככה, אם כתוב לך תנא, תנא בגימטריה 60. למה כתוב תנא בגימטריה 60? כי רבותינו קבעו ששיעורה של מצוות ביקורים הוא 1 מ-60. לכן כתוב לך לקחת את זה בתנא, כי התנא זה 60, וזה רמוז במילה תנא. אז מה התורה רצתה? היא רצתה לרמוז לנו שביקורים זה 1 מ-60, אז היא רמזה את זה בתנא. אז מה זה קשור אם הסמך כתוב או לא כתוב? אז הרבה, אם היית כותב לי שבכל פסוק שמופיע בביקורים מופיע עוד סמך, הייתי אומר, זה בא להגיד לך שביקורים זה 1 מ-60. אם אתה רוצה לומר לי שהעוד סמך נעדרה מביקורים, זה אתה רוצה לרמוז לי שביקורים זה 1 מ-60? אז הרבה, אם אתה רוצה לרמוז שביקורים 1 מ-60 בכל פסוק, תכניס 2-3 סמך. טוב. בעזרת השם, בשבוע הבא נקרא פרשת ניצבים, הפרשה האחרונה לפני ראש השנה. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. אומר הזוהר הקדוש, כל מקום שכתוב היום, הכוונה לראש השנה, דהי ראש השנה. כך כתוב. אם כתוב אתם ניצבים היום, אומר הזוהר הקדוש, כולם ניצבים לדין בראש השנה. ראשיכם, זקניכם, מחוטב עציך, שואב עמך, כולם. אין אחד שלא נפקד לראש השנה. מביא הזוהר הקדוש, זה מה שכתוב בספר איוב בהתחלה, ויהי היום ויבואו בני האלוקים להתייצב על השם ויבוא גם השטן בתוכם. אומר הזוהר הקדוש, ויהי היום זה ראש השנה, ויבואו בני האלוקים להתייצב על השם, זה אותם מלאכים שבאים לסנגר עלינו, ויבוא גם השטן בתוכם, שהשטן מגיע לקטרג. מה כתוב בפסוק? ויהי היום, היום זה ראש השנה. אם ככה, כל מקום שכתוב היום, כך עובדים גם רבותינו את הפסוק, למשפטיך עמדו היום, כי הכל עבדיך, הפסוק שמופיע בקוף יוטט בתהילים. משפטיך עמדו היום זה ראש השנה, כי הכל עבדיך. כותב הזוהר הקדוש בספר מלאכים, כאשר אלישע הנביא קיבל עליית קיר קטנה בביתה של האישה השונמית, והכינה לו שם מיטה, ושולחן, כיסא ומנורה, כתוב שם הפסוק, ויהי היום ויבוא שמה ויסר אל העלייה. וכאשר ויהי היום, אומר הזוהר הקדוש, אם אנחנו אומרים שהיום זה ראש השנה, אז כתוב שם ויהי היום, הכוונה שבראש השנה הגיע אלישע אל האישה השונמית. שולח אלישע הנביא את גיחזי נערו, אומר לה, תיגש בבקשה אל האישה השונמית הזאת ותשאל אותה שאלה, היש לך דבר לדבר אל המלך או אל שר הצבא? יש לך משהו שאת רוצה? ראש השנה היום, אני אבקש בשבילך מהקדוש ברוך הוא. נובי, ניגש אל האישה בבקשה, ראש השנה, נתאר לעצמנו, מרן הגאון ובר לב שם השליט, אומר, אתה צריך משהו, תן את השמות, תהיה רגוע בראש השנה, אני לוקח את הפתק עליי, אני מייצג אותך. נו, מי לא ישמע, מקבל כזה פתק, נו. אומרת לו האישה השונמית, בשום פנים ואופן לא. אל תזכיר אותי לבד עם כבית לקדוש ברוך הוא. אל תיקח את השם שלי לבד, תזכיר אותי. בתוך עמי אנוכי יושבת. תזכיר אותי בכל תושבי שונם. תזכיר אותי בכל תושבי ארץ ישראל. אל תזכיר את השם שלי לבד, בשום פנים ואופן לא. נשאלת השאלה, א' כל למה? מה אכפת שתזכירו אותה לבד? אבל זה בעזרת השם נדבר בפרקי אבות בשבת. זה הקדמנו את המאוחר. אבל בכל אופן נשאלת השאלה, למה אלישע נזכר בראש השנה? והיא היום, מגיע ראש השנה, שואלה, יש לך דבר לדבר אל המלך? הוא לא יכל להיזכר ערב ראש השנה, שבוע קודם? מה הוא נזכר בראש השנה? תשמעי, יש לך משהו לדבר, אני אסדר לך. אי אפשר לסדר את זה כמה ימים קודם, למה דווקא ראש השנה? ואם אתה רואה שזה קרה דווקא בראש השנה, משמע שהיה עניין גדול להזכיר את האישה השונמית דווקא בראש השנה. ונעשה בעזרת השם להבין אם נצליח בסוף השיעור למה זה קרה דווקא בראש השנה. שאלה נוספת שאנחנו צריכים לבאר, רש"י מביא בתחילת התורה, בפסוק הראשון בתורה, וראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אומר רש"י, בשביל ישראל שנקראו ראשית, בשביל התורה שנקראת ראשית. המדרש שם ובראשית רבה ממשיך הלאה. בזכות מה זכו נברא העולם, מביא המדרש עוד שלושה דברים. אחד הדברים שמוזכרים שם, בזכות מצוות ביקורים נברא העולם.
שנאמר בראשית ברא אלוקים, ונאמר ראשית ביקורי אדמתך תביא בית השם אלוקיך. אומר חז"ל, בזכות מצוות ביקורים נברא העולם. שואל אלשיך הקדוש, מה זכותה של מצוות ביקורים שבשבילה יברא העולם? לא שבת, לא טהרה, מצוות ביקורים בשבילה נברא העולם. התנחומא כאן בפרשה, אומר התנחומא, כיוון שראה משה רבינו שעתיד בית המקדש להיחרב, אם בית המקדש יחרב לא יהיה מצוות ביקורים, עמד ותיקן להם לישראל שלוש תפילות ביום, שנאמר בואו נשתחווה נכרעה נברכה לפני השם עושינו. אם ככה עמד משה ותיקן להם מצוות ביקורים כנגד שלוש תפילות כנגד מצוות הביקורים, אז כל אחד ישאל, מה זאת אומרת משה תיקן? תפילות אבות תיקנו. מה משה רבינו? אז נגיד שמשה רבינו תיקן את הקריאה. גם הפסוק שחז"ל מביאים את הראיה זה בואו נשתחווה נכרעה נברכה, וכתוב בביקורים, כתוב השתחווית, אז משה רבינו תיקן את הקריאות וההשתחוויות בתפילה. בסדר, נשאלת השאלה, משה רבינו ידע שבית המקדש יחרב ולא יהיה ביקורים, עמד ותיקן להם שלוש תפילות. משה רבינו לא ידע שאם לא יהיה בית המקדש לא יהיה לא אוי לו ולא יחטות ולא ישלומים ולא יהיה קורבן תודה, כלום לא יהיה. אז מה משה רבינו נזעק כל כך? לא יהיה מצוות ביקורים, וגם עולה לא יהיה, וגם חטאת לא יהיה, וגם שלמים לא יהיה. אז מה הוא נזעק דווקא לתקן משהו כנגד מצוות הביקורים? כדי להבין את הדברים, אני רוצה לשאול בעזרת השם עוד שאלה אחת, ולאחר מכן ניגש ליישוב הדברים. ישנה הלכה שכתובה בירושלמי, הרמ"א בהלכות ראש השנה מעתיק אותה ופוסק אותה להלכה. כותב הרמ"א בסימן תקפ"ג הלכות ראש השנה, נוהגים שלא לישון בראש השנה, ומנהג נכון הוא. נוהגים לא לישון בראש השנה ביום, בלילה ישנת, ישנת, כמה שישנת, קמת, קום, צא החוצה מהמיטה, תתכונן ליום הדין. ביום ראש השנה אל תישן. המקור לדברים זה ירושלמי, המשנה ברורה מביא אותו להלכה. מן דדמיך ברי שתא, אומר הירושלמי, דמיך מזלי. אדם שיושן בתחילת השנה, יושן לו המזל, כך אומר הירושלמי. כותב המשנה ברורה, והאריזל אמר שלאחר חצות מותר לישון. שכבר נתעורר על ידי המלאך, על ידי התפילות והתקיעות. ולכן אני חושב שהארי הקדוש התחיל את ראש השנה בחצות הלילה, אז הוא כבר בחצות היום יכול להיות שיתיר לעצמו לישון. בכל אופן כך מביא המשנה ברורה בשם הארי. כותב המשנה ברורה, ויושב בטל כי יושן דמי. אם אתה סתם מתבטל, לך לישון, יותר טוב. יותר טוב שלא תהיה ער שסתם תתבטל. לפחות לא תעשה עבירות. תישן, מתוך שינה לא תעשה שום עבירות. טוב. אני רוצה לשאול שאלה. השאלה היא כדי לקבל את התשובה, לא כדי לשאול. מי שיושן בראש השנה, יושן לו המזל. ומי שצוחק בראש השנה, צוחק לו המזל. אה? מה כתוב כאן? מי שיושן בראש השנה, יושן לו המזל. ומי שצוחק, אז המזל צוחק איתו. ומי שבוכה בראש השנה, המזל שלו בוכה. מה פירוש הדבר? מי שיושן בראש השנה, יושן לו המזל. מה זה? מה קרה? יש השפעה של מה? השינה על המזל והצחוק? אה? כנגד זה גם הצחוק, נכון? אז למה לא כתוב שכדאי לצחוק? אז לא לצחוק. אז לבכות? גם לא. לא לבכות, לא לצחוק, ולא לישון. אה? לא, לא לישון. כתוב לא לישון. טוב, לא לישון. וגיל וברעדה. נו, אז מה צריך לעשות? אז להיות גילו וגם רעדה, משולב, ביחד. אז מי שגילו, ככל שיש יותר גילו, ככה המזל יותר גילו. אה? בתור אחראי, מה אתה אומר? מה כדאי לעשות? לישון, לצחוק, לבכות. תן לנו המלצה. לא ללות, לא דיברתי, אבל ללות מאן דכר שמיה. אני מדבר כרגע על חיוך מתוך חבר'ה של היום טוב. כן? טוב חיובי או לא חיובי?
כן, הכל עושים לסימן. אז אני שואל, אדם שעושה פעולה מסוימת, יש איזה סימן, אז למה בחרו גם את הסימן הזה לא לישון ביום טוב יום של ראש השנה? למה דווקא בחרו את זה? תגיד כללי, תעשה דברים טובים. אם תישן, ישן לך מזל. תשחק, ישחק לך מזל. תבכה, יבכה לך מזל. תשתה וודקה, כל השנה תשתה וודקה. תשתה קולה, כל השנה תשתה קולה. יש סימנים, אז כל השנה אותו דבר. הירושלמי בחר דבר אחד, אל תישן בראש השנה. מה קרה? מה הוא יבאים? תישן, ירדם לך מזל. מה קרה? מה? ולכן מה? רק שינה? קיבלתי, אני לא מתבקר. אולי בסוף השיעור אין לנו תירוץ יותר טוב, נלך איתו. אם לא, נלך איתך, אין לי בעיה. הוא אומר, השינה 1:60 למיטה, אם זה 1:60 למיטה, אז מלא סימן לא טוב. אז למה בלילה הולכים לישון? 1:60 למיטה זה רק בצהריים? כן, אבל לילה, לילה זה גם כן. ברא שצריך לישון. טוב, אז רק ביום הזה יש בעיה של 1:60 למיטה. בסדר, אני מקבל, אני לא מתווכח, אני מקבל. מה? אסור לישון ביום. אבל הירושלמי מביא את זה על ראש השנה. יותר חמור, טוב, בעזרת השם עד סוף השיעור אנחנו מקווים בסייעתא דשמיא, מי שלא ישן יצליח להבין את השיעור. טוב, מצוות הביקורים כותב האלשיך הקדוש. מהי המצווה הזאת, מצוות הביקורים? כל העולם לא נברא אלא בעבור האדם. כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא בששת ימי המעשה, הוא ברא בשביל מטרה אחת, שהאדם יבוא, יהיה לו עולם מוכן. כל מה שהוא ברא, ביום הראשון, ביום השני, ביום השלישי, ביום הרביעי, ביום החמישי, כדי שהאדם יבוא, יהיה לו עולם שלם מוכן, שיוכל לומר, כל העולם לא נברא אלא בשבילי. כל מה שיש בקוסמוס, בשבילי. ובשביל מה נברא האדם עצמו? מה האדם? בשביל מה ברא אותו? כותב האלשיך הקדוש, למען יחזיק לו טובה ויהללנו ולא יהיה כפוי טובה. הקדוש ברוך הוא מלך בטרם כל יציר נברא. אז בשביל מה הוא ברא את האדם? כדי שהאדם יכיר טובה לקדוש ברוך הוא שהוא ברא אותו ויגיד לו תודה רבה. זה המטרה שלשמו נברא האדם. כותב האלשיך הקדוש, עיקר כוונתו יתברך להרחיקנו ממידת כפוי טובה ולהביאנו אל הגדר של השיג טובה כראוי, כי הוא גדר גדול ועיקר גדול בכל ענייני ועיקרי הדת, כי בו תלוי כל עבודת האלוקים. כל עבודת השם תלויה בהכרת טובה. אם ככה כותב האלשיך, מצוות הביקורים היא הסמל של הכרת הטובה בבריאה. אדם עוזב את העבודה שלו, עולה לירושלים עם סלסלה של 4 תאנים חופש חודש מהעבודה. למה? אני נבראתי כדי להגיד תודה. אני לוקח תאנה אחת, לימון אחד, אשכול ענבים אחד, עולה לירושלים חופש מהעבודה חודש. ריבונו של עולם, בראת אותי כדי להגיד תודה, הגעתי כדי להגיד לך תודה. הדברים הללו כתובים ברמב"ן בסוף פרשת בו. כותב הרמב"ן בסוף פרשת בו כדברים הללו: אין לנו טעם אחר ביצירה הראשונה, ואין לכל עליון חפץ בתחתונים. בשביל מה הקדוש ברוך הוא ברא כאן את העולם הזה? מלבד שידע האדם ויודה לאלוקיו שבראו, וכוונת רוממות הכל בתפילות, וכוונת בתי הכנסיות ובתי המדרשות, ובזכות תפילת הרבים, שיהיה לבני אדם מקור אליו יתקבצו, ויודו לכל שבראם והמציאם, ויפרסמו את זה, ויאמרו לפניו בריותיך אנחנו. המטרה שנבראנו כדי להגיד לקדוש ברוך הוא כל יום תודה רבה. מה המילה הראשונה שיהודי מוציא מהפה שלו כשהוא פותח את העין? מודה. אם הוא לא ילד שאומר לך אבא תעזוב אותי. אבל ברגע אדם מאוגר שהוא מתעורר מהשינה, המילה הראשונה, מודה. מה קרה? כל ידיים. התעוררתי, מה הדבר הראשון שאתה עושה? מודה. ריבונו של עולם, זה התפקיד שלי.
ריבונו שלם, אני פותח את היום, אני אומר תודה. אם ככה אנחנו יכולים להבין שכל המטרה שלשמה נברא האדם, מה היא? להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא. דברי האלשיך, דברי הרמב"ן. מתי נברא האדם? האדם נברא ביום השישי לבריאה. מתי היה היום השישי לבריאה? אליבא דמאן דאמר בתשרי נברא העולם, שכך אנחנו סוברים. אם אנחנו סוברים שבתשרי נברא העולם, אז מתי היה היום הראשון בבריאה? בכ"ה באלול. כ"ה באלול היה וירב והיה בוקר יום אחד. יום שני היה חבב, יום שלישי היה חבזיין, יום רביעי היה חבחת, וא' בתשרי היה יום השישי שבו נברא האדם. א' בתשרי זה ראש השנה שבו נברא האדם הראשון. עם כל תכלית הבריאה למען בריאת האדם, אנחנו אומרים ב-א' בתשרי היום הרת עולם. היום נבנה העולם. למה נבנה? הוא נבנה בכ"ה באלול. כל מה שהוא נבנה, הוא נבנה בשביל היום הזה, בשביל האדם. ומה המטרה שלשמה נברא האדם? כדי שיודע לאלוקיו שבראו. מתי הוא היה צריך להודות לקדוש ברוך הוא? באלף בתשרי, הוא הרי אז נברא. וכל המטרה של הבריאה שלו, כדי להודות לקדוש ברוך הוא. אומר המדרש בויקרא רבה, הדברים מובאים ברן במסכת ראש השנה. בראש השנה נברא האדם הראשון. איך היה התהליך שהוא נברא? שעה ראשונה עלה במחשבה. בשעה הראשונה חשב הקדוש ברוך הוא לברוא אותו. בשעה השנייה נתייעץ עם מלאכי השרת ושאל, חז"ל אומרים, הביא כיתות כיתות, חבורות חבורות, שאל אותם לברוא, לא לברוא. בשעה השלישית כינס עפרו. בשעה הרביעית גיבלו. בשעה החמישית רקמו. בשעה השישית עשרו גולם. בשעה השביעית זרק בו נשמה. בשעה השמינית הכניסו לגן עדן, וציווה אותו בשעה התשיעית לא לאכול מעץ הדעת. בשעה העשירית צרח ואכל מעץ הדעת, ובאחד עשר נידון, ובשנים עשר יצא בדימוס. אומר לו הקדוש ברוך הוא, זה יהיה סימן לבניך, כשם שעמדת לפני בדין זה, ביום זה, ויצאת בדימוס, כך עתידים בניך להיות עומדים לפני בדין ביום זה ויוצאים בדימוס. כל זה יהיה מתי? בחודש השביעי באחד לחודש. כותב הר"ן, ומכאן סמך למה האדם נידון בראש השנה יותר מבשאר ימים. למה לא נבחר יום הדין בט"ו בשבט? למה נבחר יום הדין בראש השנה? מסיבה פשוטה, כיוון שאז נידון אדם הראשון. אם אדם נידון בראש השנה, אז אם ככה נקבע לדורות שכל צאצאיו של אדם הראשון, לא רק עם ישראל, כל צאצאיו נידונים בראש השנה. זה מה שכתוב, כל יעברו לפניו כל בני מרון. אם ככה אנחנו יכולים להבין שהחטא של אדם הראשון היה בשעה העשירית של ראש השנה. מלבד החטא של אדם הראשון שהוא אכל מעץ הדעת, מגלה לנו משה רבינו שיש חטא נוסף שטמון בחטא של אדם הראשון. בשעה שבא הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון ושואל אותו, המן העץ אשר ציוויתיך לבלתי יאכל ממנו אכלת? מה אומר אדם הראשון? האישה אשר נתת עמדי, היא נתנה לי מן העץ. אומר רש"י במקום, כאן כפר בטובתו של הקדוש ברוך הוא. בשעה שעם ישראל אומר, קצנו בלחם הקלוקל, אנחנו לא רוצים את המן, אדם המן הזה נבלע באיברים, אין ממנו יציאות, מי יודע מה יהיה לנו? אומר להם משה רבינו במסכת עבודה זרה בדף ה', כפויי טובה בני כפויי טובה, איך אתם מסוגלים להגיד על המן הזה שהוא לחם קלוקל? אתם לחם אבירים החליש, זיו שכינה שנתגשם, על זה אתם קוראים לחם קלוקל? בני כפויי טובה, אתם קיבלתם איזה ירושה? קיבלתם את זה מהאדם הראשון שאמר, האישה אשר נתת עמדי, היא נתנה לי מן העץ והאוכל. כל זה מתי היה? בראש השנה, בשעה העשירית, שהקדוש ברוך הוא שואל אותו, אכלת? הוא אומר, האישה אשר נתת עמדי. מתי כפר אדם הראשון בטובתו של הקדוש ברוך הוא? בראש השנה כפר אדם הראשון בטובתו של הבורא. אם כך אנחנו יכולים להבין, בשעה שעם ישראל יוצא ממצרים, הוא מגיע לרפידים ואין שם מים לעם לשתות, משה מוציא להם מים מן הסלע, וקורא לפסוק,
קורא למקום הזה מסע ומריבה על ריב בני ישראל ועל נסותם את השם למור, היש השם בקרבנו עם מים. עם ישראל שואל את משה רבינו, יש השם בקרבנו? מיד ויבוא המלאק וילחם עם ישראל ברפידים. שואלים חזל, מה קרה? הם שאלו, היש השם, מיד ויבוא המלאק. מביא רשי דוגמה, משל לאבא שהרכיב את הבן על כתפיו, לקח אותו על הכתפיים. הבן הולך עם אבא, אבא תקנה לי גלידה, עוצר בקיוסק, קונה לו גלידה. אבא תקנה לי במבה, נותן לו במבה. אבא תקנה לי לגו, קונה לו לגו. כל מה שהילד רוצה מקבל. הולכים רבע שעה, פתאום הילד שואל מישהו, סליחה, ראית את אבא שלי? ראית אולי את אבא שלי? אומר אבא, מה? כל חמש דקות אתה מבקש משהו, אתה חושב שאני כספומט? פתאום אתה שואל, מאיפה אני? הוריד אותו מהגב, אמר לו, לך. מיד בכלב, נבח, צעק, אבא! ויבוא המלאק וילחם, המלאק משול לכלב, אומרים חזל. שואלים חזל ותנחום הפרשת בשלח, למה המלאק? למה לא הגיע גרגשי, יבוסי? למה המלאק? אומר התנחום, יבוא כפויי טובה. המלאק זה עם של כפויי טובה. ויפרעו מכפויי טובה. עם ישראל ששאל, היש השם בקרבנו עם מים. בא מושב זקנים כאן בפרשה, בעלי התוספות, ואומר לך, תירוץ נפלא, למה נשמחה פרשת ביקורים לפרשת המלאק? לומר לך, אם ביקורים זה הסמל של הכרת הטוב, אם תקיים את מצוות הביקורים, תעקור את זכר המלאק. הזכות של מצוות הביקורים היא מצווה של הכרת טובה. המלאק, המהות שלה זה כפיות טובה. אם ככה יבוא המצווה של ביקורים ותמחה את מה שעשה המלאק. אם ככה נוכל ללכת לנדבך נוסף שעומד עליו המשנה רבי אליעזר. המשנה רבי אליעזר בפרק זין יש לו פרק נפלא על הנושא של הכרת הטוב. המשנה רבי אליעזר הוא לא פרקי דרבי אליעזר של רבי אליעזר בן הורקנוס. המשנה רבי אליעזר זה המשנה, המדרש של רבי אליעזר ורבי יוסי הגלילי, ושם בפרק זין יש לו פרק שלם על הנושא של הכרת הטוב, ושם עומד המשנה רבי אליעזר על כמה וכמה דברים. הראשון שבהם עומד המשנה רבי אליעזר, היסוד הראשון שהוא מביא, לא נטרד אדם הראשון מגן עדן אלא על כפיות טובה. הגירוש של אדם הראשון מגן עדן היה בגלל כפיות טובה. הדבר השני שהוא כותב, והיסוד הנפלא, אף אבותינו במדבר לא כעס עליהם הקדוש ברוך הוא, אלא על כפיות טובה. וכאן ממשיך המדרש ואומר יסוד נפלא. ומפני מה אנש הכתוב לכפויי טובה? מפני שהוא כעניין כפירה בקדוש ברוך הוא. אדם שהוא כפוי טובה, הוא מעין כופר בקדוש ברוך הוא. אף הכופר בקדוש ברוך הוא כותב, כופר טוב הוא. האדם הזה, וכן הוא אומר בפרו, אשר לא ידע את יוסף, ולא עד היום הזה מצרים יודעים חסדו של יוסף, אלא שהיה יודע ולא השגיח עליו, וכפה טובתו. ולבסוף כפה טובתו של הקדוש ברוך הוא, שנאמר לא ידעתי את השם. הלמדת שכפייה טובה הופשה לכפירה בעיקר. מסכם כאן המשנת רבי אליעזר, וכן הקדוש ברוך הוא אומר להם לישראל, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. שואל המשנת רבי אליעזר, ולמה נאמר אשר הוצאתיך? אמר להם, יזהרו שלא תקפו טובה, שכפויי טובה אינם יכולים לקבל על עצמם עול מלכות שמיים. אדם שהוא כפוי טובה לא יכול לקבל עול מלכות שמיים. בא השפת אמת ואומר לך, היסוד הראשון, אתה יודע למה נשמחה פרשת ביקורים לראש השנה? כי הביקורים זה ההכנה לקראת ראש השנה. אם ראש השנה זה היום שבו אתה ממליך את הקדוש ברוך הוא, אומר לך המדרש, כפוי טובה לא יכול לקבל על עצמו עול מלכות שמיים. לא תוכל להיות לקבל מלכות שמיים בראש השנה אם אתה במהות שלך כפוי טובה. אם ככה אנחנו יכולים ללכת ליסוד נפלא נוסף. כאשר אדם עושה טובה לחבר שלו, כך משל, אדם בא, מבקש מהחבר שלו, תן לי את הרכב שלך, יש לו רכב גדול, תשמע, אני צריך להוביל דברים ממקום למקום.
בבקשה אומר בשמחה רבה, הנה המפתחות, סע, נותן לו את הקוד הסודי, אומר סע. בסוף מתברר לו שהחבר שלו לקח את האוטו שלו והביא סחורה לחנות של הקונקורנט הכי גדול שלו, לקח את האוטו שלו והשתמש באוטו שלו כדי להוביל לחבר משותף סחורה לחנות המתחרה שלו. אני רוצה לשאול את הציבור הקדוש כאן, האם מאן דהוא חושב שיתנו לו פעם נוספת את האוטו כשהוא יבוא לבקש? הצדיקים פה בטח יגידו שכן, אבל הסברה אומרת שאדם הזה אומר, תשמע, מספיק, אני נותן לך אוטו, אתה לוקח את האוטו, הולך לעזור לשונא שלי? בא חבר מבקש 10,000 דולר, מלווה לו 10,000 דולר לחודשיים, מתברר שהוא לקח את 10,000 דולר האלה ונתן אותם לקונקורנט שלו להדפיס פליירים כנגד החנות שלו, כנגד החנות של הזה שנתן לו 10,000 דולר. לקחת 10,000 דולר, נתן לחבר, הוא הלך למדפיס, הספיס פליירים, אל תקנו שם, תקנו אצלי בהנחה 50%. עוד פעם אתה תלווה לו 10,000 דולר, מאן דכר שמיה, להיות צדיק גדול, אוי ורד מידוי שוב לעשות את זה. רבותיי, בשעה שהאדם בא בראש השנה ואומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תן לי שנה טובה ומתוקה, שנה טובה ומתוקה, מלא אסמנו שובע, מלא ידינו מברכותיך, ריבונו של עולם, ברכות של הקדוש ברוך הוא, שובע של הקדוש ברוך הוא, מלא. אתה יודע, הקדוש ברוך הוא, נתתי לך שנה טובה, בריאות ברוך השם, הולך על הרגליים, הכל בסדר. לקחת את הגוף שאני נותן לך, אני מפרנס אותך, אני מחזיק אותך, נותן לך אוויר, נותן לך נשימה, ואתה לוקח את הגוף הזה ומשתמש בו לעבירות? אתה לוקח את האוטו שלי ומסיע איתו את השטן? לוקח את הגוף שאני נותן לך ועושה איתו עבירות? לוקח את הפה הקדוש שנתתי לך ומדבר איתו לשון הרע נגד צדיקים? אז על מה אתה מבקש שנה טובה? על מה? בזכות מה? כתוב בספר עזרא, אותו דבר כתוב גם בספר נחמיה. עזרא הסופר, לאחר שהוא מספר את כל שבחי הבורא, הוא אומר משפט שאנחנו אומרים אותו, אלוקיי, בושתי ונחלמתי להרים אלוקיי פניי אליך. כמו שלם, אני מתבייש להרים את הפנים ולהסתכל. כי אבונותינו רבו למעלה ראש, ואשמתנו גדלה על השמיים. עומד נחמיה בפרק ת' מספר את שבחי הבורא מיציאת מצרים ועד עכשיו. הוצאת אותנו מצרים, העברת את הים, נתת לנו מן במדבר, מה לא עשית לנו? אומר שם נחמיה, ריבונו של עולם, ורוחך הטובה נתת להשכילם ומנך לא מנעת מפיהם. על הפסוק הזה אומר המדרש בפרשת כי תישא, ביום שעשו עם ישראל את העגל לקחו מן ומנחה לא מנעת מפיהם. לקחו מן, נתנו לעגל לאכול, בוא תאכל, הנה הקדוש ברוך הוא נתן לנו אוכל של מלאכים, בוא עגל, בוא תאכל. אומר נחמיה, ריבונו של עולם, למה לא הפסקת באותו יום את המן? למה לא סגרת את זה? ומנחה לא מנעת מפיהם, ריבונו של עולם, אין לי מה להגיד. ואתה ברחמך הרבים לא עשיתם כליה ולא עזבתם. ריבונו של עולם, כמה אתה גדול. לוקחים, משתמשים בלחם אבירים אכל איש, נותנים לעגל, ואתה ממשיך לתת להם מן? איך יכול להיות? אם ככה, אומר הספר שירת דוד, שרב דובי דקשר, בשעה שהאדם בא ומודה לקדוש ברוך הוא שיוציא אותו ממצרים, ויוציאנו השם ממצרים, ארמי עובד אבי, ומודה ומודה ומודה, ואתה הבאתי לך פירות. באה הגמרא במסכת יבמות ואומרת, מה שהוא אומר, קוראים לזה וידוי ביקורים. למה וידוי ביקורים? אומרת דובי דקשר, פשוט מאוד, אדם שבא ומשבח את הקדוש ברוך הוא, וכשהוא משבח הוא אומר, ריבונו שלו, תשמע, כמה אני מודה לו על מה שהוא עשה לי, איך יכול להיות שאני עובר עבירות? זה הרי בושה וחרפה. אני עושה, הקדוש ברוך הוא עושה איתי כל כך הרבה טובות, אני משתמש בגוף שהוא נותן לי כדי לעבור עבירות? את האדם שרובה מביא ביקורים, זה מביא אותו לערעורי תשובה,
שחזל בגמרא קוראים לזה וידוי ביקורים. אם ככה, אנחנו יכולים בסייעתא דשמיא להבין היטב. אומר בעל הטורים, במצוות הביקורים לא תמצא את האות סמך. אמרנו, למה סמך? כי הסמך זה כינוי לסמך מם לשטן. אדם שבא להכיר טובה ויודע שכל מה שיש לו זה רק בזכות הקדוש ברוך הוא, אדם שבא להגיד תודה רבה, אדם כזה לא יכול לחטוא. בשעה שאדם בא להגיד תודה רבה על ביקורים, אין לשטן מה לחפש שם, כי השטן מרמד אותו, תהיה כפוי טובה. זה היסוד של השטן. כופר בטובתו של מקום, אדם שכופר בטובתו של חברו. אם ככה, כשלא מופיע עוד סמר בביקורים, הסיבה היא כי אין שטן אדם שמכיר טובה. אומר המאור בשמש, מצוות הביקורים באה לחפר על חטא אדם הראשון. אדם הראשון היה כפוי טובה. מתי? בראש השנה. באה המשנה ואומרת, יורד אדם לתוך שדהו. אדם זהו אדם הראשון שיורד לתוך השדה שלו, דוגמת מה שהוא היה בגן עדן, ורואה תאנה שביקרה. למה מתחילים את תאנה? מביאה הגמרא במסכת סנהדרין שלוש דעות. מה היה אחרי של אדם הראשון? תאנה, גפן, חיטה. אליבא דשיטא הזאת זה היה תאנה. אומרים חז"ל שם, תוספות מביא את הדברים. הראיה, כשהוא ראה שהוא עירום, מה הוא עשה? לקח עני תאנה. למה הוא לקח תאנה? למה לא דקל? התשובה פשוטה. אומר תוספות שם, אף אילן לא רצה לתת לו ענפים. מי נתן לו ענפים? העץ שבו הוא חטא, הוא נתן לו ענפים. אם ככה אנחנו יכולים להבין, יורד אדם לתוך שדהו ורואה תאנה שביקרה. אתה רואה תאנה, הוא אדם הראשון, תראה, תכפר על מה שעשית בעץ התאנה. מצוות הביקורים היא מצווה של הכרה טובה ומחפרת על כפיות טובה של אדם הראשון שאמר, האישה אשר נתת עמדי. אם ככה, נוכל ללכת נדבך נוסף. והנדבך הנוסף יכול עכשיו להשיב אותנו מה מונח בעניין הזה שלא לישון בראש השנה. אם אתה אומר שהמצווה הזאת של הביקורים, כפי שאומר המאור בשמש בשם רב מלך מליז'נסק, הסיבה היא כי בא לחפר על חטא אדם הראשון, שאדם הראשון היה כפוי טובה, שואל המדרש רבה פרשה י"ט ובראשית רבה עוד ג', בא נחש מפתה את חווה לאכול מעץ הדעת. שואל המדרש, ואדם הראשון היכן היה? איך מגיע נחש לדבר עם חווה? איפה אדם? אומר המדרש, ישן היה, הלך לנוח, הלך לישון. אומר הפרקי דרבי אליעזר, ניצל הנחש את הרגע שאדם הראשון ישן, ניגש אל חווה ופיתה אותה. בא ירושלמי ואומר לך, אם כל התיקון של ראש השנה והתיקון הגדול של הביקורים, יורד אדם לתוך שדהו ורואה תאנה שביקרה, בא לכפר על חטא אדם הראשון שהיה כפוי טובה, אתה תכיר טובה. ראש השנה זה היה היום שבו אדם הראשון חטא ועשירית חטא. איך הוא חטא? הוא הלך לישון בעשירית, הוא נרדם בשעה העשירית. תיזהר, אומר הירושלמי, כל מזלו של אדם נרדם בגלל השינה הזאת. אז אם אנחנו מתקנים את חטא האדם הראשון שהיה בראש השנה, אז תיזהר שלא לישון בראש השנה, אומר הירושלמי, כי אז המזל שלך היא שם. רבותיי, יש עוד הרבה לדבר. הכרת הטוב יכלה הזמן והם לא יכלו. הנושא הזה של הקור הסטוי מלא בדברי חז"ל. אני רוצה לתת לכם מרגלית, תכף אם נספיק. אני רוצה לתת לכם מרגלית. המרגלית הזאת שווה $1,000,000. להפיץ אותה במיליארדי עותקים. מצאתי בספר קדוש ונורא שמו רעיון שדרכו אפשר לעבור את ראש השנה בצורה נפלאה. מי מאיתנו לא רוצה שנה טובה, מתוקה, ואוכלים דבר, ואוכלים, ברוך השם, בסדר, בשפע. אספר לכם, שנה שעברה
הייתי באיזה חנות ירקות לפני ראש השנה, כולם קונים סימנים, ברוך השם, אתם יודעים, בשפע, כל אחד, רוביה וסילקה, פרייזך נשינגנץ, מה ששם. היום אחד, יש לי שיעור בראשון לציון, אחד הביא לי מענק לראש השנה, קופסה סרדינים. שאלתו, מה זה הסרדינים? אומר הרב, אתה אוכל את זה בראש השנה, אתה מסודר. מה זה? תגיד, שאתה אוכל את הסרדין, יהי רצון שיסור הדין. בסדר, יש להם מסורת במשפחה שמי שאוכל סרדינים שר הדין, בסדר. חנתי לחנות ירקות אחד, הרי אחד בא באטרף, תכה אדוני, אומר, יש לכם אננס. מה קרה? איפה כתוב אננס? במטה אפרים? לא מצאתי אף אחד אומר אננס. הוא אומר, תשמע, תאכל אננס, אתה מסודר. מה קרה? מה? 50 שקל ראש, אבל אתה אוכל את זה, אתה מסודר. זה צריך להיות חי, לא מקופסה. חי! ומה קרה? מאיפה? כתוב בגמרא שמי שרואה נון בחלום יצפה לניסים. מי שרואה שתי נונים, ניסי ניסים. באננס יש שני נונים. אנחנו אוכלים את זה, אומרים, יהי רצון שנצפה לניסי ניסים. אמר לו, יש לזה מקור? אומר לו, הסבתא שלי. אומר, בוא תעני לך מה הסבתא שלי אמרה. אמר לו, תלך במקום להיות 50 שקל, תן את זה לקופת העיר, לזכותך, ותקנה בננה בשקל, גם שם יש שני נונים. טוב, בכל אופן, למה אנחנו הולכים רחוק? בוא ננסה להבין יסוד בפרשת השבוע. מרגלית נפלאה, שקודם כל נשים, מה פתאום אלישע? שאלנו למה אלישע וראש השנה? אם ראש השנה היסוד שלו הוא העניין של חוסר הכרת הטוב של אדם הראשון, ממילא מובן למה אלישע בא בראש השנה ושואל אותה, היש לך דבר לדבר אל המלך? הכרת הטוב זה הנושא של ראש השונה? כל חוסר הכרת הטוב של אדם הראשון היה בראש השונה. ישנה גמרא, הגמרא נמצאת במסכת ברכות דף י"ז, דף י"ט. אמרו מלאכי השרת לקדוש ברוך הוא, עליך כתוב בתורה הקל הגדול הגיבור והנורא אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. ריבונו של עולם, אתה נושא פנים ולא לוקח שוחד, כך כתוב בתורה. שואלים אותו מלאכי השרת, ריבונו של עולם, אז איך כתוב בתורה יישא השם פניו אליך ויחונק? אז אתה כן עושה פנים לישראל. למה אמרת, הקל הגדול הגיבור והנורא אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד? אומר להם הקדוש ברוך הוא, וכי איך לא אשא פנים לישראל? איך אני יכול לא לשאת להם פנים? למה? כתבתי בתורה, ואכלת ושבעת וברכת. מתי אדם צריך לברך ברכת המזון? כשהוא שבע, אז הוא מברך. והם החמירו על עצמם עד כזית עד כביצה. לא צריכים, אבל עד כזית עד כביצה. נו, אז איך אני יכול לא לתת להם פנים? אז הקדוש ברוך הוא נושא פנים. אם ככה, אני רוצה להקריא את היסוד שכתוב בספר קדוש ונורא שמו. כשבן אדם בא בערב ראש השנה ומודה לקדוש ברוך הוא על כזית ועד כביצה, אף אחד לא זכה בשנה לכדי שביעה. כדי שביעה לא זוכים. מי זוכה לכדי שביעה? ואכלת ושבעת? מי זוכה לשפע כדי שביעה? יש לו מונה, רואי צמוסיים. אבל אם אדם יודע להכיר טובה על כזית ועל כביצה שהקדוש ברוך הוא נתן לו בשנת תשס"ז, הוא עומד בשבועיים האחרונים עד ראש השנה, מעביר אל מול עיניו כמה טובות שעשה לו הקדוש ברוך הוא. כמה חיים נתן לו, כמה פרנסה נתן לו, כמה נחת נתן לו, כמה רגעי עושר, כמה הוא זכה ללמוד, כמה הוא זכה להתייגע, כמה הוא זכה להבין, כמה הוא זכה ללמד. על כל רגע הוא קם בבוקר, ברוך השם, הכל עובד. הוא צריך לעמוד הרי מעכשיו עד ראש השונה, כל 5 דקות להגיד פה עוד פסוק בנשמס. אם אתה יודע להכיר טובה על כזית ועל כביצה שנתן לך הקדוש ברוך הוא בשנת תשס"ז, הרי אומר הקדוש ברוך הוא, איך לא אשא לו פנים? איך אני יכול לא לתת לו פנים? אם הוא יודע להכיר טובה על עד כזית ועל כביצה. אילופין ומלא שירה קיים ולשוננו רינה כהמון גלב. אין אנחנו מספיקים להודות על אחת מאלף אלפי אלפים. כמה זכינו אחת? 365 ימים עברו.
בכל שעה, בכל יום, בכל רגע, כמה ניסים עשה איתנו הקדוש ברוך הוא. אז כמה צריכים להודות ולהלל. אם ככה, נוכל לומר את היסוד. בסדר, שתקנו לנו בסדר התפילה של ימים נוראים, נעמוד ביום רביעי בלילה בעוד שבועיים, ונתחיל את תפילת הערבית בדחילו ורחימו, ואז נאמר את הבקשה הראשונה. זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, וכותבנו בספר החיים, למענך אלוקים חיים. ריבונו של עולם, ארבע פעמים חיים במשפט אחד. זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, וכותבנו בספר החיים, ואחר כך חיים. יפה. א' לא צריך להבין מה פתאום תקנו את זה. אין בקשות הרי בברכות הראשונות. זה נושא נפתח, הבן ישחי מדבר על זה. חוד. ניגש הבן אדם מבקש חיים. איזה חיים? ריבונו של עולם, אני מבקש חיים, לא יותר, רק חיים, לא יותר. חיים. היית פעם בית חולים רעות ביד אליהו? שבע קומות, כל קומה, 20 חדרים, כולם שם צמחים. כולם צמחים. מגיל שנתיים ועד 100. צמחים! כולם צמחים. הם חיים, כולם שם חיים. חיים, נושמים, הריאות עובדים, חלק עם מכונה, כולם חיים. אתה בא מבקש כבר, ריבונו של עולם, תן לי חיים! כזה חיים אתה רוצה? זה חיים? לא. מי חמוך אב הרחמים? זוכר יצוריו לחיים ברחמים, לא ברעות. רחמים, ריבונו של עולם, רק זה מה שחסר לי, השם ישמור ויציל. מה רחמים? גם באורתופדית, בתל השומר, זה גם חיים ברחמים. רחמים, למה לא? זה לא רחמים, יש כאלה שנמצאים יותר גרוע. אורתופדית יחסית לזה, זה חיים ברחמים. גומרים את כל התפילה, מגיעים לסוף. ריבונו של עולם, לא חיים ברחמים, לא אורתופדי, מה קרה לך? וכתוב לחיים טובים! ריבונו של עולם, אתה הרי יודע מה זה טוב. חיים טובים! שפע! גמרת שים שלום, אתה מגיש בקשה. בספר חיים, ברכה, שלום, פרנסה, גזרות טובות, ישועות, נחמות, תיזכר. אני לבד, אם אני לבד, מה אני אעשה פה? כולנו! ריבונו של עולם, שלא יהיה לבד, לבד אתם משעמם. אנחנו וכל עמך בית ישראל, שכולם יהיה להם טוב. מה זה לא? בספר חיים, ברכה, שלום, פרנסה, גזרות טובות, ישועות, נחמות, הכי טוב בעולם. רגע, למה בהתחלה לא באת? איך שאתה מכיר, זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, וכותבנו בספר פרנסה, ישועה, נחמה, מה קרה? להתחלה באת, כולו חיים. מה קרה? אתה בן אדם דופק בדלת, סליחה אדוני, יש לך מלח? יש לי מלח. הוא לקח מהמלחייה מלח, נותן לו, אומר, מעבירי מיד ליד קצת מלח, אומר, בבקשה. אומר, מה אתה רוצה שאני אעשה את זה? זה לא טבק. מה אתה רוצה שאני אעשה את זה? תביא עגבנייה, בחייך, איפה אני אשים את המלח? תביא עגבנייה. אני אגב, מלח בלי עגבנייה. טוב, בן אדם, רוצה עגבנייה, בבקשה, עגבנייה. מה אמר שם, עגבנייה לבד? מה, אני צמחוני? תביא בגט! תביא בגט, תכניס אותו בתוכו. בגט, בגט. נס עליה, מוציא בגט, נותן לו בבקשה. מה זה בגט על ריק? מה זה פודשה באב? תביא משהו עם חביתה, עם טונה, מסודר. התחלת כולו ממלח. ובסוף יצאת עם נחש ארסי. מה קרה? ביקשת מלח. בגט עם טונה, מה קרה? מתחילים, ריבונו שלם, זוכרנו לחיים. מלח תן לי קצת. אחרי שמע, מלח לבד, לא. עם עגבנייה, גם ברחמים. גמרת את זה, אמר, רק עגבנייה? חיים טובים. אחרי זה אומר, מדינה הוא רוצה. מה קרה? למה לא פתחת מיד? תן לי טונה, ארוך, כזה, תשים לי. למה לא? בהתחלה אתה לא אמרת תודה רבה, אל תבקש כלום. כי אתה מסכן את החיים שלך. בקושי תבקש חיים, בקושי. למה מגיע לך חיים? השתמשת באוטו שלי לעשות דברים טובים? השתמשת באוטו שלי לספק לשטן תצרוכת? למה מגיע לך? למה שאני אתן לך עוד פעם את האוטו? גמרת את ה-18, אמרת מודים, אנחנו לך. ריבונו של עולם, אני מודה לך. על מה? על חיינו המסורים בידיך, נשמותינו הפקודות לך.
על הכל, אני צריך השם בכל יום עמנו, על כל רגע ורגע. אתה יודע להודות, אתה יכול לבקש, וכתוב לחיים טובים כל זה בריתך, ארבונו שלם, אני יודע את כזית את כבצה, אני יודע להכיר טובה על כל רגע. הטוב שמך ולך נאה להודות. אני יודע מה אני חי, למה? למה אדם חי? לא נברא האדם, אומר האשך הקדוש. למה? כדי להודות לאלוקה שבראו. אם אתה יודע טוב שמך ולך נאה להודות, בספר חיים ברכה ושלום, פרנסה טובה, גזרות טובות, ישועות טובות, תקבל הכל, כי אתה יודע להגיד תודה רבה. אם ככה אנחנו יכולים להבין מה שכותב שפת אמת, מצוות הביקורים היא ההכנה לראש השונה, זה ההכנה הראויה. אם אנחנו בעזר השם רוצים כולנו לזכות לשנה טובה ומתוקה, ודאי שהזמן הזה, התקופה הזאת, שבקושי 14 יום שנשארו לנו עד ראש השונה, לבוא לשיר הלל והודיה שנת תשס"ז, להודות לקדוש ברוך הוא שהמועדים יראה אחרת, שהטוב שמחו לכל האלה אוהדו שיראה אחרת. אם אנחנו מתפללים ומודים, אדם שמודה יכול לבקש. אם כך אנחנו יכולים להבין את זכות המצווה הזאת, מצוות הביקורים. היא רצון שנזכה בעזר השם, בזכות מצוות ההודיה ומצוות הביקורים, שנזכה כולנו להיכתב ולהיחתם בספרו של צדיקים גמורים, לשנה טובה ומתוקה, שימלא השם כל משאלות ליבנו לטובה, ברוחניות ובגשמיות, כל אחד ואחד, בנפרד ובכלל ישראל כולו, לשנת גאולה וישוע, אמן. ומיכלה בן הקשר אומר אותה, הקדוש ברוך הוא לזכו את ישראל, לפיכך, דירו להם תוירו המיטוי שנמר, אדנו יחובץ למעשית כו יד יתוירו ויד.